מה חדש בחנות של טל, פרק שלישי, והיום יש לנו את הדבר הכי חשוב מכל הדברים, שזה אופני פעלולים מקצועיים. אז אחרי הרבה מאוד זמן הגיעו לנו אופני פעלולים של החברה We The People. אם אתם לא מכירים את החברה הזאת, אז שתדעו לכם שזו חברה בין המקצועיות שיש לפעלולים. יש לנו פה אופניים בכל הגדלים, זה אומר לא משנה כמה אתם נמוכים או גבוהים, יש פה אופניים שיתאימו לכם. הגודל של האופניים דבר ראשון נקבע לפי הגודל של הגלגלים שלהם, אז יש לנו פה אופניים עם גלגלים 14, שזה הכי קטן, יש לנו 16, 18 ו-20, ש-20 זה הסטנדרט הרגיל, גלגלים 20 זה כבר BMX סטנדרטי. מעבר לזה יש לנו גם גדלים שונים של השלדה, זה אומר שאם אתם כבר נוסעים על גלגלים בגודל סטנדרטי, אז יש לכם שלדה יותר ארוכה או יותר קצרה. אז תכף אנחנו נעבור בדיוק על הדגמים שיש בתוך האתר שלנו, אני אראה לכם בדיוק מה צריך לעשות, אבל לפני זה עשינו שיפוץ, שמנו פלטה על הקיר ותלינו את כל הכידונים על הקיר. עכשיו הכידונים האלה גם לא היו לנו, זה משהו חדש שהגיע לנו, יש לנו ים כידונים. אם אתם עוקבים אחרינו באינסטגרם, אז כבר אתם בטח יודעים שהגיע לנו כידונים ואופניים, ואם לא, אז אתם מחכים עכשיו לסרטון של יוטיוב שיוצא. ואם אתם רוצים להיות יותר מעודכנים, תעקבו אחרי האינסטגרם של החנות, אני אשים לכם לינק בתיאור של הסרטון, תגללו למטה, תלחצו. אנחנו מעדכנים שם כל הזמן מה הגיע חדש, רושמים פרטים, רושמים מחירים. שווה לעקוב אחרינו באינסטגרם, לפעמים אנחנו עושים גם הנחות. עד סוף החודש יש לנו הנחה על הנעליים של ואנס. כל המחירים שאתם רואים פה פחות 80 שקלים. כל נעל שיש פה פחות 80 שקלים עד סוף החודש. החודש אוטוטו נגמר, תגיעו לקנות את מה שאתם רוצים, שווה לנצל את ההנחה. נעליים האלה שאני לובש אותם ואני ממש אוהב אותם, 300 שקל, זה אחלה. כל הדגמים פה הם פרו, זה אומר שזה ממש נוח וחזק לרכיבת BMX או סקט. מעבר לזה גם החולצות שיש לנו שנשארו לנו פה במחיר חיסול, זה אומר הארוך הזה 50 שקלים, זה ממש שווה. הקצרות של נייט ריידר של החנות של טל גם 50 שקלים, ונשארה לנו גופייה האחרונה של אנימל ב-30 שקלים. אם אתם שואלים לגבי הקנדמות איפה ההנחה, אז אין הנחה על הקנדמות, אבל גם ככה הם במחירים מאוד זולים, ולא נשאר יותר מדי, המחירים מאוד נוחים, כדאי לכם לבוא לקנות. מעבר ל-BMX יש לנו גם אופני ווילי. אם לא הבנתם מה זה האופניים הגדולים האלה פה, זה אופני ווילי. עם אופני ווילי אתם יכולים גם לעשות תרגילים וקפיצות, אבל זה במיוחד לווילי, שמרימים גלגל ומפדלים. אם זה מעניין אתכם, יש לנו כל מיני צבעים ודגמים בחנות שלנו. בנוסף לא חסר לנו צמיגים של החברה BSD, יש לנו שתי דגמים, זה צמיגים טובים רצח, אני ממש אוהב אותם. העלות של צמיג זה 200 שקלים. לגבי כל הקרטונים האלה, אם לא הבנתם מה זה, אז בכל הקרטונים האלה יש לנו אופני BMX. וגם פה למעלה, שימו לב כמה יש לנו, הפעם לא חסר. לא לשכוח שאנחנו גם עושים תיקונים והרכבות, יש לנו מתיחת שפיצים, הרכבת גלגלים, הרכבת אופניים, כל מה שאתם רוצים. ועכשיו מה שצריך להראות לכם זה איך נכנסים לאתר ובודקים בדיוק איזה אופניים יש לנו ואיזה כידונים יש לנו. את כל הפרטים כתוב באתר שלנו, אז בואו ניכנס לאתר ונראה. טוב, אז למי שלא יודע, יש לנו אתר, החנות של טל, israelbmx.co.il. מה שאתם צריכים לעשות כדי להיכנס לאתר, אתם דבר ראשון פותחים את גוגל, רושמים בעברית החנות של טל, לוחצים enter, והתוצאה הראשונה שזה נותן זה החנות של טל, נייט ריידר, נכנסים, והנה בבקשה זה האתר. ברגע שנכנסנו לאתר, כדי להבין איזה חלקים יש לנו וכמה הם עולים ומה הגודל ומה הזווית ומה כל מה שאתם רוצים לדעת, למעלה מופיע חנות, לוחצים חנות, ואז פה יש לנו קטגוריות, יש לנו אופניים, יש לנו חלקים, בטיחות, כל מה שאתם רוצים מופיע פה בתוך הקטגוריות. עכשיו אמרתי לכם שהגיעו כידונים ושהגיעו אופניים, אז בואו נבדוק את זה. ניכנס לאופניים, באופניים אתם יכולים לראות שדבר ראשון מופיע לנו אופני ווילי. יש לנו פה את כל הדגמים של האופני ווילי, שזה בעיקרון 2, פשוט בכל מיני צבעים. יש לנו גם אופני ווילי גלגלים 27.5, שזה נחשב די גדול, פר דל טאג', ויש לנו גם אופניים של מאפיה בומה, גלגלים 26, בכל מיני צבעים, אוקיי? יש לנו אדום, שחור, ורוד וכחול. זה לגבי אופני ווילי. עכשיו לגבי ה-BMX שהגיע לנו, כל האופניים הם של We The People, אפשר לראות פה את האופניים האדומים האלה, את הסגולים, ואת כל השאר.
לדוגמה הדגם הזה, ניכנס לדגם של האופניים האדומים, With the People Arcade 21. אפשר לראות פה מצד שמאל את הזוויות של השלדה, אם אתם מבינים בזה אחלה, אם לא זה פחות משנה, אתם יכולים לראות שהדבר הראשון שכתוב Top Tube 21, זה מה שבעצם קובע את האורך של השלדה. 21 זה נחשב שלדה די ארוכה, אני לדוגמה נוסע עם 21 ואני לא כל כך גבוה, אבל זה סטנדרטי למי שמטר 75 לפחות. אם אתם ילדים זה פחות בשבילכם, אלא אם כן אתם גבוהים איזה מטר 80 או משהו כזה. אפשר לראות פה את המחיר שלהם, 3,000, את הצבע, אפשר לעשות זום לתמונה, ויש לנו פה סרטון הסבר מתחת. ככה אתם יכולים לדפדף בין כל האופניים שיש לנו פה ולדעת בדיוק מה יש לנו בלי לשאול אותנו. כתוב לכם פה לדוגמה, האופניים הסגולים, With the People 20 ורבע, זה אומר שהשלדה היא 20 ורבע יותר קצרה מה-21 בהרבה, וזה גם דגם אחר, קוראים לו CRS, והם עולים 2,800. מה שעוד יש לנו פה זה נובה 20.5. אז ניכנס לנובה, נראה מה קורה פה. אתם יכולים לראות שהם עולים 2,500 שקל. יש פה שוב את הזוויות של השלדה, הדבר הכי חשוב זה שזה 20.5, זה בעצם האורך, כמו שאמרתי, ויש לנו פה סרטון הסבר, אתם יכולים לראות אותו אם בא לכם. כל האופניים שדיברתי עליהם עד עכשיו זה גלגלים 20, שזה הגודל הסטנדרטי של הגלגלים ב-BMX, 20. ונעבור לאופניים היותר קטנים, ליותר ילדים, שיש לנו גלגלים 18, 16 ו-14. טוב, אז דבר ראשון שאתם יכולים לראות שההבדל במחיר הוא 200 שקל לכל גודל. זה אומר שהאופניים ה-14 עולים 1,800, ה-16 2,000 וה-18 2,200. אם אתם לא מבינים כל כך בגודל של הגלגלים, אם זה מתאים לכם או לא מתאים לכם, ואתם רוצים עזרה, אתם יכולים או לדבר איתנו באינסטגרם, בשביל זה גם שווה לעקוב, או להתקשר לחנות ואנחנו נדע להתאים לכם לפי הגובה את המידה של האופניים, לפי הגיל והגובה. אז זה לגבי האופניים של הילדודס, עכשיו אפשר לעבור לכידונים. בשביל להיכנס לכידונים אנחנו שוב נכנסים לחנות, מחפשים איפה כתוב כידונים, בבקשה כידונים, לוחצים כידונים. זה יביא אותנו למסך חדש ששם מופיעים כל הכידונים שיש לנו בחנות כרגע. מה שאנחנו יכולים לראות שכל הכידונים עולים אותו דבר, כל הכידונים עולים 450, חוץ מהכידון של האופני ווילי שעולה 200. אל תתבלבלו, זה לא כידון של BMX, זה כידון של אופני ווילי, הוא הרבה יותר נמוך, הוא עולה 200. וזה לא נוח ל-BMX, זה נוח רק לווילי. כל שאר הכידונים שעולים 450 זה כידונים של BMX. נגיד נבחר את הכידון המרובע הזה, BSD Grime, ניכנס אליו, יש לנו אותו בשתי גדלים, יש לנו אותו בגובה 9 או בגובה 9.5. דבר ראשון אפשר לראות את הרוחב שלו 29, את הגובה שלו, את ה-Back Sweep וה-Up Sweep. אם אתם מבינים בזה, אחלה. זה זוויות של הכידון, אם זה מעניין אתכם. למטה, אם תדפדפו, כתוב גם את המשקל שלו. אז תיכנסו לאתר, תדפדפו פה בקטגוריות, תיכנסו לכידונים, תיכנסו לאופניים, תחקרו בדיוק מה שבא לכם, אתם יכולים לראות בדיוק מה יש לנו ומה אין לנו, ולהחליט בעצמכם איזה כידון אתם רוצים. אני לדוגמה נוסע על הכידון הזה, BSD Raider, שהוא ממש גבוה, הוא 10, שזה נחשב מאוד גבוה. אני ממש אוהב את הכידון הזה, הוא אחלה, הוא גם נראה יפה בגלל שהוא גבוה, אז יש לנו אותו, ואם אתם רוצים להגזים, אז יש לנו אפילו כידון 10.5, שזה נחשב מאוד גבוה, קוראים לו High as Hell, יעני גבוה רצח. אם זה מעניין אתכם כידון כל כך גבוה, אז גם את זה יש לנו עכשיו. בגדול יש לנו כידונים בכל הגבהים, אתם יכולים להתאים לעצמכם איזה כידון שאתם רוצים לפי הגובה. זה מתחיל מ-9, אחרי זה 9.25, יש לנו 9.5, 9.6, יש לנו 10 ו-10.5, זה אומר שלא משנה איזה גובה אתם רוצים, יש לנו מה להתאים לכם. גם 4 חלקים, שזה הכידון המרובע הזה, אם אתם אוהבים את הסטייל, ויש לנו גם כידונים בסטייל הרגיל, שזה 2 חלקים. אז עכשיו, אחרי שראיתם את האתר שלנו באינטרנט, ואתם יכולים לעבור לבד על כל החלקים שיש לנו, תזכרו את זה, תיכנסו מדי פעם, תראו מה השתנה, מה חדש, מה לא חדש, מה מעניין אתכם. יש לנו עוד הרבה חלקים שלא דיברנו עליהם היום, החנות די מלאה. יש לנו משלוח בעלות של 50 שקלים, כמעט על כל הדברים. אז הכל מופיע באתר, אתם יכולים למצוא שם את מה שאתם רוצים, תיכנסו ותבדקו. לגבי שיעורים פרטיים, אם אתם מחפשים מדריך שילמד אתכם תרגילים, אתם רוצים להשתפר, לא משנה איזה רמה אתם נמצאים בה, אני יכול לעזור לכם. אני עושה שיעורים פרטיים על BMX, אני רוכב כבר 16 שנה, יש לי את הניסיון, לימדתי את עצמי את כל התרגילים, אף אחד לא לימד אותי כלום, למדתי איך ללמד את עצמי, אז אני יודע גם איך ללמד אתכם. אז כל מה שאתם צריכים לעשות, אם אתם רוצים שיעור פרטי, זה ליצור איתי קשר או באינסטגרם או בוואטסאפ, ונוכל לתאם. תעקבו גם אחרי האינסטגרם שלי, שגם אני אשים לכם בתיאור של הסרטון, ויאללה, הגיע הזמן להתחיל לרכב BMX, בהצלחה.